ככה אנחנו מעבירות את היום חמישי שלנו. אני וליה במרפסת השבורה אחרי הגשם שנראית מזעזע. קפה, בלינצ'ס, מים. והעובדים שלנו ברקע. עכשיו נעשה לכם house tour, welcome to your crib. אבל כזה תסתכלו. בואי תעשי לי זה. הנה, אני אלך אחרייך. אני נכנסת ואת רואה את הצמח המגוסס שיעץ לנו. לא, בואי נעשה לך כזה, הנה. היי, ברוכים הבאים. היי, MTV, welcome to my crib. מתרגשות מה-MTV. יש פה עוד צמח ש... לא, הנה, מה יש להם? What is this? זה הטארוט היפ-הופ. איזה מגניב. הנה קניה ווסט. דרק. איזה מגניב. וזה, וואו. זה אוסף של דברים. ובמג'יק אני מתקמרת שאני לפעמים דקה. כזאת קולית ומתחכמת. יא, מה זה המנורה הזאת? זה כזה אידיאה. מאיפה זה? מאיפה קנית את זה? מהחנות הסופר... מה, אני פה? שיקיפה מגניבה למטה, כן. לא, אבל איזה יפה שזה ככה, זה? מוכתי. פה מצלמת סרטוני יוטיוב. היי גייז, וולקום טו מיי צ'אנל. זהו, בכלל לא סוחבת לי את הפילטר, נכון. את יודעת? נכון, את יודעת מה זה עושה לי? זה כזה עושה פרצוף כזה שחור והטלפון נתקע ו... מאבד חיים, כן. שלום, אני בדרך לדיקור מספר 2. איזה כיף! איך התרגשתי? אני כבר מאתמול התרגשתי. באמת זה יהיה הביקור השני שלי, ואני חייבת להגיד לכם שאחרי הביקור הראשון, אחרי יום וחצי, נעלמו לי לגמרי כאבים בעצם הזנב. אז כן, אני לגמרי הולכת לעשות סשן של 10-12 ביקורים בקופת חולים, לעשות לי ביקור, וזהו, שאני ארגיש הרבה יותר טוב, שהגב שלי יחזור לקדמותו. כן. מסוכן לצלם ולוג ולחצות את הכביש בו זמנית. אל תעשו את זה. אכלס, עכשיו אני סוף סוף מבינה את היתרון של מרפסת, ואני שמחה שהתעקשתי על מרפסת בדירה החדשה שלנו, כי עכשיו כשליה מצוננת, הרופא המליץ לנו למזער למינימום ביקורים אפשריים, גם של המשפחה, עד שהיא לפחות תהיה בת 3 חודשים. כדי שהיא לא תדבק מאף אחד, כי המערכת החיסונית שלה מאוד חלשה. ועדיין מומלץ לקטנטנים לנשום אוויר צח. ואז הוא אמר לנו, אז פשוט תצאי איתה למרפסת לאיזה 20 דקות כזה, שהיא תנשום אוויר. וזהו, ותחזרי הביתה. אז לקחתי לי עוגיות. טיפלתי קצת ב... פרחים שהספיקו להתייבש, כי אני פשוט לא יצאתי למרפסת בכל הגשמים האלה. ולא יודעת, המזג אוויר כל כך חם ונעים עכשיו, עכשיו איזה 4:30, אני כאילו עם חלוק בלבד, לרמה כזאת נעים לי. ועטפתי אותה ככה עליי. והיא נרדמה. ופשוט אני גם ככה נרגעת, נושמת אוויר צח ונקי ונהנית מהשמש ששורפת לי את העיניים ואני נהנית מזה. כאילו אני על חוף ים, אבל לא. Oh my god, אני הולכת לפדיקור! איזה כיף! אז היום יום שישי, העוזרת שלי סוף סוף הגיעה, אני כבר לא יכולתי לחכות מתי שהיא תגיע. זהו, אז אני ככה החלפתי לליה, הנקתי אותה, וידיתי שיש חלב לצל יריב ובקבוק וזה.
ועכשיו סוף סוף אני יורדת למטה לסלון פה ממש מתחת לבית לעשות רגליים. סגרו מקום מה זה יפה לכבוד השקת הפלטה החדשה, סלפי של ג'ייד. ואם כבר אני רוצה להגיד שלום לבחורה שעומדת מאחורי הקלעים, אופיר, תכירו אותה, כן, היא אחראית על כל הדבר הזה שאתם רואים. יש לנו עוד כאן בחורה שהיא בעצם מאחורי הקלעים של אינסטגרם של ג'ייד ישראל. אני מחלקת לבבות. כן, ממש נכון. לבבות, לייקים, הכל, מה שתרצו אני מחלקת. כזאת אני. ואופיר, מה התפקיד שלי בפועל? כן. הכל, תכלס, כן. הכל, אופיר היא הכל.